Hi. Wat wil ek hê? מתי? מתי? יש לי אמנות, צילום. כן? אז את... אני לא יודעת, יש פה עננים, זה לא... פירקו אותו והרכיבו אותו, עכשיו הוא שקט. כן, הפריע לו את השרש, הפריע לאנשים? זה... כן. אני הביאו צוות מספרד. זה אמור להיות עם רש, או זה סתם טעות? זה טעות, טעות. לא שמו לובריקיישן. תמיד צריך לשים לובריקיישן. כן. אם אני פותחת, אני... תתקשרי אליי. אוקיי. נוסף? משהו חדש? יש. או, מזל טוב. רציני פעם. Oh. Native? No. No, it was native, but it's South African. That's interesting. ובמקום קרוב שלא צריך לנסוע? לא, בעלבה. וואו. אבל הוא... יותר קרוב מאוסטרליה. זהו, לא, הוא